גדול השם מולה, ויש בר. בר בר הכל. טוב, אמר, גדול השם מולה מאוד, ונוראו על כל אלוהים. שתי גדול השם מולה מאוד, ונוראו על כל אלוהים. כל מקום שכתוב הוא מעולל מאוד. מעולל זה אומר שיש מי שמעלל. ראינו את זה כבר בהתחלה. מעולל זה אומר שיש מי שמעלל. לא, לא, לא באים לתאר כאן, לא באים כאן לתאר כאן שהקדוש ברוך הוא גדול. זה לא צריך לכתוב את הפסוק. מה זה כי גדול השם מעולל? מה זה כי גדול השם? מה הוא גדול? טוב שאנחנו צריכים להגיד את זה? ואם נגיד את זה אנחנו יודעים מה אנחנו אומרים. אבל את גדלות השם יש מי שיכול להלל בעולם. מי זה? המשפט. נכון. אז זה כאילו איזושהי סגירה לכל המעגל ההשכרתי של הודו. עם ישראל יש לו תפקיד, יש לו יכולת, יש לו גדול השם להלל את גדלות השם בעולם. ונוראו על כל אלוהים, ואני לא יודע להסביר בדיוק, אבל תכף נראה. אז עכשיו אנחנו בעצם תשקעת על זה שתפלול לתוך המיוחדות של ישראל. בסדר? כנסת ישראל היא מוכנת בטבע נשמתה לתפוס ברוחה את העיווי של הגדולה האלוקית. אני מתייחס רק לאלמת אשר לגבורתו אין חסר. גדול השם זה מושג שאנחנו מבינים. כלומר, גוי כשיגידו לו גדול, אז הוא יגיד כמה גדול. הכי גדול שאני מכיר, אוקיי, הבנתי. אז זה קצת יותר מזה, בסדר. הוא חייב להפוך את זה למשהו מוחשי. עכשיו אנחנו בדבר, אסור לדבר בשפה הזו. וישראל מוכנה בטבע נשמתה לתפוס ברוחה את העיווי של הגדולה האלוקית. העיווי, לא את הגדולה, את העיווי של הגדולה האלוקית. ידיעה פנימית שאנחנו אומרים, האל הגדול, אנחנו לא מכירים שהוא גדול מאוד מאוד מאוד. אנחנו אומרים שזו גדלות, שהיא גדלות שהיא בכמות ובאיכות, שונה ממושג הגדלות שאני מבין בכלל. ואני יודע שאני לא מבין את מה ש... ואני מבין את מה שאני לא מבין. זה כל הזמן הדבר הזה. אנחנו יודעים להגיד דברים שבכלל לא בעולם. אנחנו יודעים על הרצון האלוקי. אנחנו יודעים לדבר על רצון אלוקי, שהוא רצון שונה מרצון אדם, ואנחנו לא נפתחים לדמיון, זה עובדי עבודה זרה. עובד עבודה זרה. כל פעם שהוא ידבר על רצון, הוא יהיה. כלומר, גוי. כל פעם שהוא ידבר על רצון, היא לצפה את עובד עבודה זרה. עדיף שהוא לא ידבר על רצון, ש... לאלוהים יהיה משהו רחוק כזה. כנסת ישראל היא מוכנה בטבע נשמתה לתפוס ברוחה את העיווי של הגדולה האלוקית. אני מתייחסת רק לאל אמת. שואל לגדולתו אין חקר. על כן היא מוכנה לספר את תהילתו בעולם. אמזי הסתרתי לי, תהילתי, לספר אותם. גדול השם הוא מהולל מאוד. אנחנו מספרים את תהילת השם. מפור שאנחנו מספרים את תהילת השם. תהילה, מה אומר מלשון? אור יהל, נראה לי, נכון. מה זה אור יהל? זה לא הכל. יהל מלשון, זה בוודאי שזה לא הכל. זה מה שאני נפגש איתו. נכון? כלומר, עם מה שאני נפגש, אנחנו יודעים לחלק בין מה שאנחנו נפגשים איתו, ששם אנחנו, שאת זה אנחנו יודעים, לבין מה שאנחנו לא נפגשים איתו, ששם אנחנו לא יודעים. אנחנו מדברים על הגודל, אנחנו לא מדברים על האל הגדול, אנחנו לא מתארים לתאר אותו ולתאר אותו איך הוא גדול. לא יודעים לדבר על זה. מדברים על
על האור יהל של הגדול, הגדלות האלוקית, איך אנחנו נפגשים איתה. גם אצלנו יש עם זה בעיות, אבל לפחות יש לנו תכונה הזאת כל הזמן לחיות. בצורה כזאת שאתה יודע, יודע מה אתה לא יודע ויודע מה אתה כן יודע. איך? שרון על ידי, לא? כל מה שידעתי, שאני לא יודע, דבר כך שאני יודע הוא שאני לא יודע. הוא אומר את זה? אני ככה, שמעתי, אמרו, שאנחנו צריכים לדעת שכל מה שאנחנו יודעים זה שאנחנו לא יודעים כלום בעצם. זה התכונה שאתה... זה נכון ש... אמנם זוהי פליאת תפארתו של הגודל האלוקי, שכל מה שהנשמה יותר מתעמקת בתוכו יותר, יכולה לבטא תהילות אמת, שמירות את אור החיים של נשמת כל חי. ואף על פי, רואים? זה מה שצריך לזכור כל הזמן. ואף על פי שעצמותה של הגדלות, אני לא מדבר עליו, עצמותה של הגדלות היא עולה למעלה מכל סיפור תהילה באלוקי עולם השם. בכל זאת היא דפק בתוך הספה לתהילות אין קץ. שהן מוכביעות את הנפש העדינה, צחצחות אין קץ. אם באמת, אין לנו שום יכולת, וזה צריך לזכור כל הזמן, אין לנו שום יכולת לגוע בו. אין לנו שום יכולת להגיד, הוא גדול, הוא נורא, הוא עליון, הוא מיוחד. לא יודע, תבייתי. נכון מאוד, נכון מאוד, תצודק. אבל, למרות שאנחנו לא יכולים לגוע בו, אנחנו כן יכולים לספר תהילתו. וסיפור תהילתו מפגיש אותנו עם גדלותו. אבל זה לא מלא. אבל זה בהחלט, אנחנו בהחלט מסוגלים להיפגש עם משהו שהוא משביע את הנפש שלנו. מה קורה שמשביע את הנפש? נותן לה תחושה אמיתית של שייכות יותר, של שייכות זקה ותאורה לעולם של גודל, לעולם טהור. תזכרו ש... אני עוד פעם חוזר להבדיל חלילה בין מה שאני אומר פה עכשיו, אבל גם העבודה זרה היא לא כל העבודה זרה אמרה האלוהים זה זה. יש כאלה שזה האלוהים שלהם. אז לא כל העבודה זרה אומר, יש שאומרים, זה לא אלוהים, זה טלפון. אבל זה והאלוהים זה אותו דבר. האלוהים יש לו כוחות, והכוחות שלו זה אחד מהם. כלומר, זה אחד מהם, אנחנו בעצם באים ולוקחים אותו ואומרים, הוא מופיע גם בעליון, אבל הוא גם לא מופיע, אלא זה הוא, לא מופיע, כן, זה הוא. זה עבודה שמה. לא להגיד שאין אלוהים, אין אלוהים, אין משהו רוחני, אלא להגיד שהוא גם מגשים את עצמו. זה עבודה שמה, זה הנפות למשל. הנפות אומרת שישו, זה אדם ששייך, שהוא כולו אלוהים. שהפסל, הפסלוני הישועים בכל מקום, זה פסלונים של אלוהים, זה לא... אז אנחנו לא אומרים, אנחנו חס ושלום, אומרים, עצמותו נשארת עליונה, הופעתו נרגשים איתה למטה. ההופעה הזאת מאפשרת לנו להיות יותר ויותר ויותר קשורים בעצמות הבלתי נתפסת. אנחנו תמיד רחוקים ממנה. קשורים זה אומר יותר טהורים, יותר זקים, יותר שייכים אל השאיפות האלוקיות. זה משביעות את הנפש העדינה תחתכות אנשי. ונוראו על כל אלוהים. בואו נראה את ההמשכים. אומנם זהו טעם מספיק על סיפור הכבוד בגויים בצורה אידיאלית פנימית, בציור הנפשי העמוק. אבל כל העמים צריכים למזון רוחני מורגש בנוראות וזו שנפני הגדולה אלוקית ותפתחות תורה, לא יכולים להתקשר אליה. ושמו עיניהם בעיניהם באלוהות מוגבלת.
כל העם והעם לפי תמות ברוך נציאתו כדי לקלוט שורכם את אותו הצומעון של הנוראות שהאדם ברוכו הנפשית מושב בו הפרח. אכן, כאשר תכין כנסת ישראל את האנושיות לאור אלוקי אמת, אז יוודע לכל, כי גם אותו הצד של הנוראות המורגשות סבור מישהו לא יכול להרגיש כי אם על יסקיום מוגבל המתאים לחושי אדם מוגבל יקירו ואילו כי נעמיתת הנוראות הזאת ויתראותה בכל רגע וכדור וכמובן כל אשר יכולו לסוף כל עם ועם ותראו מוגבלים הנה השם אלוקי ישראל אלוקים אמת נוראו על כל אלוהים. מבינים? מה זה ונוראו על כל אלוהים? כי גדול השם מעולל מאוד. הפסוק אומר ונוראו על כל אלוהים, מה הכוונה ונוראו על כל אלוהים? הכוונה היא שלאט לאט לאט תוצאה מזה שאנחנו נפרסם תהילת השם ואנחנו נדע לחיות את האלוקות בצורה הכי גדולה שלה, יקרה אצל הגויים תהליך מאוד מיוחד. הם יפסיקו להיות עובדי עבודה זרה, הם יכירו וידעו, יכירו וידעו כי לך תכרע כל דרך. כל הגויים יכירו וידעו שיש השם אחד. מבינים? העבודה זרה זאת הדרך שהגויים באים ואומרים אני לא יכול לתפוס אותו, אז אני הופך אותו, מעניש אותו באלף. אבל להתיד לו, אבל ככל שאנחנו נתרומם על מדרגתנו המיוחדת של סיפור תהילת השם בעולם, וכל זה ישפיע על המציאות שהגויים יפסיקו לעבוד עבודה זרה. ודרך אגב, היום עבודה זרה בעולם זה יפסה. עבודה זרה בעולם זה דבר שהוא אומר. כמה יש עבודה זרה היום בעולם? נכון. אז הרב אומר, תדעו לכם שזה לא סתם. זה לא סתם שהתהליך היה הרבה עבודה זרה והיום קצת עבודה זרה. למה זה? ממה זה קורה? יש גם המקרה שזה של... עם שאנחנו נעמוד בעבודה זרה, אני חושב שביטלו את כוחה של עבודה זרה. נכון, נכון, נכון. זה עלינו. לגויים זה לא ביטלו עבודה זרה בעולם, ביטלו עבודה זרה בישראל. כלומר, צמצמו אצלנו את הבחירה החופשית שלנו, זה נכון. אני חושב שכולם ידעתם לדבר על זה, של כל העולם צמצמו את העבודה זרה, לא? אני חושב שלא. אתה חושב שלא. אתה חושב שלא. כל העולם לא היה... לא, מה קורה? שאצלנו מטמטמים משהו, הוא משפיע על הכל. אני חושב שהתהליך הוא תהליך יותר, התהליך שאנחנו רואים בעולם הוא תהליך שבאמת לישראל יש בו הרבה השפעה. עצם זה שעם ישראל קיים ומשדר תרועה, משדר אל אחד. אבל זה לאט לאט, לאט לאט זה מנצח את המציאות. זה נכון מה שאתה אומר, לאט לאט המציאות אומרת נכנעת ליסוד האברהמי הזה, לאט לאט. אתה שואל לי, זה כל כך שואל לי, זה כל העולם מתקדם, תגיד לי על כל המודרנה, על כל ה... זה שאלה עבודה זה רק על המודרנה, אני לא מבין אותך. מה, לא יכול להיות בן אדם שנוסע בטויוטה, לא יודע איזה, ובבית שלו יש לו פסלון? באוטו יש לו פסלון? נכון, אבל היום המצאות לא... זה קורה לחצים היפנים. אה? אתה עוד איתי כולה עבודה זרה. למה בעולם? הנצאות בתור לא עבודה זרה פשוטה. עבודה זרה מאוד מאוד עדינה. עבודה זרה של מונותאיזם. עבודה זרה שלא כל אחד יש לו את הפסלון שלו בחסר, לא כל אחד תגור כמו בעוד. עבודה זרה שאומרת, יש אלוהים, רק הם מתכננים אותה, הם מסתדרים את זה אחרת, אבל מבחינתם, השיטת עולם הנושא שיש אלוהים. אני רוצה להגיד שגם כבר המון עבודה זרה הלכה בגלל הנצרות, כבר אפשר להגיד. נכון. אני מכיר את יותר היהדות. שהנצרות באה מתוכנו, נכון, זה נכון מה שאתה אומר. אני מאוד מסכים לזה. אתה עכשיו אומר, כאילו בוא נראה מה התהליכים שגורמים באמת לדבר הזה. זה נצרות שהתפתחה מהיהדות, שהתפתחה מתהילת השם. אז בא מישהו ואמר, אני רוצה תהילת השם לייט. קראו לישו לאיש הזה. אני אעשה לי תהילת השם כזאת בלי מצוות, בלי עניינים וזה. נו טוב, זה נצרות.
דרך אגב, יש דרך שמסבירים איך הבודיזם נוצר. הבודיזם הוא לא בדיוק עובד עברה, אבל איך הבודיזם נוצר מתוך היהדות גם. אז זה החידוש. החידוש הוא לא רק שאנחנו עם שמסוגל לדבר את גדלות השם בעולם ולהלל אותה, אלא גם אנחנו יכולים לגרום לכל המציאות להיות שייכת לזה. מכל הצדדים אשר לרוח האדם, שתי שירות מלמטה. בין בשיא גבוה העליון, בין בקדושתו יותר כבושה במורד, הגורמת לו בכל אופן לחפש צילו באלוקות, אין לו אופן למצוא את כל מאווייו כי אם בהשם לבדו. כלומר, זה, כי גדול השם מעולן מאוד ונורא על כהן, זה תכונתם של ישראל. בקיצור, כל הזמן צריך להבין את האחריות הגדולה שרופצת על עצמנו כאומה. אנחנו יכולים לחלץ את כל העולם מכל המקום שבו הוא נמצא, מכל המעבוד, מהעבודה זרה שבו הוא נמצא, מהרדידות החשיבתית שבו הוא נמצא. איך? ודיברנו אתמול יותר. לא על ידי זה שאנחנו הולכים אל כל אחד ומשנים לו את דעתו, אלא בזה שאנחנו באים ומופיעים פה משהו חדש. העם לבדה בשביל נשאר. ובגוי לא התחשב נשאר, אבל אנחנו צריכים להיות באמת עם דעת כזאת גדולה שכשגוי מסתכל הוא לא פוגש את, הוא לא פוגש את הדברים העמוקים שלנו, אבל הוא נפגש בכבוד השם, נפגש באיזשהו משהו שאומר לו יש אלוקים. כי כל אלוהי העמים אלילים והשם שמיים עשה. כי כל אלוהי העמים אלילים, זה כאילו מה זה כי? זה הסבר, כן? כי גדול השם מעולל מאוד ונורא על כל אלוהים. זה אומר לעם ישראל יש את היכולת את התפקיד לגרום לכל המציאות להתקדם, ולגרום לכל הגויים להתעדם ולהתעלות מעבודתם הזרה. למה הם לא יכולים לעשות את זה? כל הלעמים אלילים. והשם שמיים עשו. צריך להבין את מה הבגדיל פה, מה החידוש כאן. לא הרישא ולא הסיפא של הפסוק הזה הוא חידוש. הרב, לפי הפסוקים האלה, מה ההתייחסות לשאר האלוקים האחרים? אלוהים אחר. כן, רואים כאילו, יש, אבל שם יותר טוב. בגדול. זה מה שיותר בהבנה פשוטה כאילו. אולי הם יגידו את זה. הם בשפה של העבודה זרה שלהם יגידו את זה. אבל אנחנו, אבל האמירה היא... זה העניין, זה הפסוקים זה כאילו מהשפה שלהם, לא מהשפה שלנו. לא, הוא אומר פה, הכל אלוקים מלילים. אלוהים מלילים. הם יגיעו למסקנה הזאת, הם יגיעו. נגיע למתקנה שאלוהי עמים אלילים. פסוק הדבר מתייחס לגויים, לא? כי כל אלוהי עמים אלילים, אתם אלוהי עמים אלילים והשם שמיים עשה. אתה מתייחס לזה שהגויים יבינו את זה. כן, אני גם חושב ככה. אבל מתוך זה שכי גדול השם, שאנחנו נעלה את השם, אז הגויים יבינו שהאלוהים שלהם בעצם... ככה נראה. כלומר, באמת לגויים יש יכולת להבין שאלוהי עמים אלילים והשם שמיים עשה. יש להם יכולת להבין את זה. איך? מתוך זה שאנחנו נמצא את תפקידנו. אז לא הבנתי מה אתה בדיוק שאלה, מצטער, שכמה. לא היו העמים יכולים להתרומם לאותו הגובה שהאדם מצד נשמתו האלוקית מוכרח הוא להיות מתרומם אליו, להתדבק באור אין סוף. הגויים לא יכולים להגיע לזה מעצמם. הם כל הזמן כאילו חיים בתשכול של ערפל קרב.
גם לנו יש לפעמים את הדבר הזה, אנחנו יותר את החיים, אבל אני מדבר עליהם עכשיו. אין להם יכולת להיחלץ, אז מה הם עוזרים? אם אני לא מצליח להיחלץ, אז אני לא אהיה שם יותר. ולכן, וככה מגיעה עבודת זמה. אתה מרגיש שאתה רוצה להיות קשור למשהו עליון, זה ההתחלה של עבודה זרה, זה מתחיל במשהו מאוד, מאוד נכון, ובזמן שאתה לא מצליח לתפוס אותו, אתה לאט לאט מתייאש, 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 אז אתה הופך את זה לאיזשהו מונימנט מוחשי. אז העמים לא יכולים, אין, זה כאילו כורח המציאות שהעבודה זרה תהיה נחלת המציאות כל הזמן, כי אף גוי לא מצליח להתרומם למדרגה עליונה. אז באמת זה, לא היו עמים יכולים להתרומם לאותו גובה שהאדם מצד נשמתו האלוקית מוכרח יכול להיות מתרומם אליו ידבק בו אין סוף, מכל מקום. כאשר תשוקה פנימית לשאוף לאלוהות נשארה בקרבם של הגויים, על כן לא היו יכולים לעמוד בלא התקשרות באיזה תוכן וציור של אלוהות. אז מה קרה מזה? מה קרה מזה שהם לא יכולו לעמוד בזה, והיה להם כל הזמן שאיפות כאלה של קשר אל הקודש וזה? מזה נוצרה עבודה זרה. מחשבת העבודה זרה היא מצד נשמה תורה. אנחנו, אבל זה רק הגרעין אמת. זה הרבה שקר. לא חכי שלום להגיד, יופי, אז אני עכשיו מחבק עובדי עבודה זרה, אני לא מה פתאום. זה מה שאמרו על ההגל, לא? שהוא הגיע מתוך לפן כבר לספר. חמור מאוד. נכון, נכון. אבל באמת הוא בא ממקום מאוד מאוד טוב. אבל הלא ציורם הוא רק ציור חלקי, שאיננו כלל אלוהות, וכל עם ועם לפי תכונת רוחו בחר לו איזה ציור, ונסגר לפי דמיונו, להתקשר אליו כדי להצביע את התשוקה הטבעית הנפשית, שאינה יכולה להיות פושקת לגמרי ברוחו של האדם. וכן הלכה תפיסתם מלמטה למעלה, מאבק של רגליהם, של אברהם, אצל אברהם ואצל המלאכים, עד כדי עבודת הכוכבים והמזלות צבא השמיים, ולא ידעו ולא יבינו, כי השקיקה הטבעית שלהם איננה לחפש עניינים אחרים, כי אם את אלוהי האמת, אצל כל. שהכל מעשיו הם, כל מעשיו הם שווים באותו הקשר וההשתדלות לעבודתו וקבלת אלוהותו. גם השמיים, שהוא הצד העליון, השם שמיים עשה, כן? גם השמיים שהוא הצד העליון, תוכן העלי, הלא הם כולם רק מעשיו. ולפי תכונת נפש העמים, שהקישור האלילי שלהם מוכרח לבוא אצלם מצד התשוקה האלוהית הפנימית, שהוא הניצות הנשמתי שנשאר בהם מצד תאם לוקים שבקרבם, מתוך כך הם עולים ומתפתחים. מתוך כך הם מתעולים מתוך ציור יותר שפל לציור יותר עליון. אשר אמנם גם במעמד העליון שלו לא יצאו מהקצל האלילי, עד אשר יישאו עיניהם אל אדון כל, אשר הכל מעשיו הם. וזה עם ישראל. לראות את עם ישראל זה לראות עם אלוה. מבין? עם אלוה זה לראות עם אלוקי. הם לא מסוגלים להסתכל ולהגיד אלוקים. הם לא מסוגלים להרים את הראש ולהגיד, השם ברא אלה. אין, זה לא, צריך להבין, זאת לא תכונה גוי. מה הם כן גוי? הם רואים את עם ישראל. כשאומרים את עם ישראל, הוא נמצא במקום מאוד גבוה, ואומרים, עכשיו אנחנו מבינים שיש פה משהו שהוא כל כך עליון, אז יש גם אלוקי ישראל. משהו עוד יותר עליון, שממנו הדבר העליון הזה שנקרא ישראל, כל הזמן יונק, יש גם את זה. דרך זה שהם יראו את ישראל, הם יראו את את אלוקי ישראל. ולא נתרו, כי אתה עוד מנה שכם את היהדות. נכון מאוד. זה הפינור המקשר בעצם. כן, בדיוק. גם יצדו שמקשר את העולם אל האלוהות. בדיוק. אבל לא ברעיון. זה לא שדרך עם ישראל רואים אלוקים, אלא דרך, אלא במציאות, שתקלים על עם ישראל. על משהו, על הממלכה הזאת. זה התפקיד שלנו, תמיד, אם אנחנו לא מקיימים את הייעוד הזה, אנחנו בחילול השם עצום. לנו, כן, הגויים יגידו, הם יגידו, תראו מה הם, תראו מה הם עושים, תראו מה זה. ואנחנו רואים בציניות שהם אומרים את זה היום. למה זה נשים כל הזמן להראות שאנחנו לא עושים, שאנחנו עושים דברים רעים וזה? הכל לא יסתכל עלינו. אבל ראה בנו איזשהו משהו, יש לנו חוש מיני שאומר לא לתת להם לצמוח. אם הם יצמחו, גזר דין מוות על האנושות.
בנער ומאה, כלומר היא תתחיל להתלבש גנים. נתתי פה עם מישהו פה מהישוב, בסדר, מישהו פה מהישוב. היא תפגנה על החדשות, כמו שהמטרה של כל החדשות היום, להראות שאנחנו עם כמו כל העם, נתנו את אותם בעיות, אותם דברים. זה המטרה של החדשות המאה. מאיזה שוב, זהו. מפה, מישהו פה, מאיזה. הדוסי. כן. טוב, משהו עוד אותו. זה אמירה נורא חדשה. נו, נכון, נכון. זה באמת זאת התחושה, זאת התחושה שכל מה שקורה היום במציאות הישראלית זה בכדי למשמש את מיוחדותנו. גם מבפנים וגם בחוץ, גם בתוך הנשא, או כמה יש מתוך הנשא שרוצים את זה. יש אנשים שרועדים מפחד ממחשבת הבחירה הישראלית. שמשגע אותם שבכלל יש מי שחושב את זה. מכל זה יש לנו לדעת כמה גדול הוא החיוב של כנסת ישראל, עומד לספר שם השם וקהילתו בעולם. להחזיק, זה הכי חשוב, להחזיק במעוז קדושתה. כי סוף הכבוד העליון לבוא על ידה. כי אמיתה תופעת אלוהים אמת, אשר על ידה מוכרחתי להיגלו, ואמיתתו היא מאוד מפולשת ומהירה על כל נשמת חי. לא לדאוג, לא לדאוג. כל גוי יש לו נשמת אלוקים שמניעה אותו. שכל הזמן זה נמצא בו, רק הוא לא מצליח, הוא כל הזמן חי בתשכול העצוב של חוסר היכולת שלו להביד, להתרומם עם זה. אני יודעים, אתה איתם, הוא יכול לא דבר כזה לבין אדם. אדם ש... יש פסקה של הרב בעירות התשובה, שאדם צריך כל הזמן להאמין, כל הזמן להאמין שהעולם מתקדם לטוב. כל הזמן. כי אם הוא לא מאמין שהעולם מתקדם לטוב, שהוא מתקדם לטוב. אז המציאות תוקעת אותו, הוא מתייאש ממנה. זה המצב, זה הגויים. הגויים, באמת, יש להם איזשהו חפץ פנימי ששואף לטוב. אבל המציאות דוחקת אותם למטה והם מתייאשים מהמחשבות האלה. יש מי שיכול לחלט אותם חזרה אל מה שהם. מבינים זה, אנחנו לא מביאים להם משהו חדש. מחלצים אותם אל היכולת שלהם לחשוב, להידבק בטוב שהם שייכים אליו. וזה התפקיד שלנו, זה הכי חשוב מכל העשית, השורה התחתונה האחרונה הזאת. בכל מקום, יש לנו לדעת כמה גדול אותו מתורת ארבע שורות האחרונות, הוא החליט של כנסת ישראל עומדת להשתפר שם השם ותהילתו בעולם, להחזיק במעוז קדושתה. לא לוותר, אתה לא יכול, אל תגיד לעצמך, תשמע, אנחנו אומרים את המילים שלנו, אנחנו מדברים את השפה שלנו, 3,000 שנה אנחנו אומרים את זה, וזה לא עובד, תראה את המציאות. אז תראה לך שזה כן עובד. א' וב' סוף הכבוד העליון לבוא. כי אמיתה תופעת אלוהים אמת אשר על ידה מוכרחתי להיגלות, אמיתתו היא מאוד מפולשת ומהירה על כל נשמת חי. אל תדאגו, כי כל צלם האלוקים שבאנושות שייך לזה. זה לוקח לו זמן, לוקח גם לנו זמן. אבל כשאנחנו נתברר ונתקדם ונחזיק בעומדתנו ובמאוד קדושתנו, אז המציאות של הגויים תתקדם. עכשיו, מה שרוצה להגיד לכם, זה על אחת כמה וכמה, לא על אחת כמה וכמה, זה פי אינסוף יותר נכון במעגל של עם ישראל. אם אנחנו נחזיק את מאוד קדושתנו בתוך האומה, סוף הכבוד העליון לבוא, זה הכי נכון על הגויים, על העם הזה, העם הזה שראוי ומבין בשפה הזאת, היא בול מתאימה לו. זה לא יבוא, זה בטח יבוא, זה בטח יבוא. אנחנו רוצים להחזיק ולהאמין שלזה העם הזה שייך. לא לוותר, להגיד את זה בכל מקום. אנחנו יודעים למה העם הזה שייך. יודעים את זה. יש לנו סבלנות, יש לנו אמון וזה. שאף אחד לא יעיז להגיד לנו כל מיני שטויות. המדינה לשתי עמים, זה מגיע להם גם, אנחנו ככה, הם ככה. תורה שלנו חלק, כן. אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו. יש לנו סבלנות שהמשהו הזה יהיה במעגל הראשון נחלת האומה, ומעגל השני להחלת העולם. יודעים את שני המעגלים האלה. כי ודאי ישראל והעולם מהמשמה הפנימית של כל המציאות שייכת לזה. לכן זה יקרה. מתי? מתי? אכפת לי מתי. אל תחשבו שאתם מגלגלים על רק, אנחנו לא חיים בפול גז מיוחד. זה הדבר הכי חשוב שאתה חדש. אתה נכון שאתה לא רואה תהליכים, לא תמיד אתה רואה אותם, אבל המציאות היא כל הזמן
כל הזמן נילושה. איך היא נילושת? על ידי, על ידי הכל, אבל גם על ידי הפעולות שלנו. גם על ידי המחשבות שלנו, גם על ידי התפילות שלנו, גם על ידי המילים, גם על ידי התורה שלנו. כל הזמן, הבסיס כזה נילוש, ונילוש, ונילוש, ונילוש. הוא מחבר לטוב. טוב. בוקר טוב. יום טוב.